שבירושלים, הוא היה גר בבקעה. באותו בניין שגר בו הרב הגדול, מאוד גדול, עליו שלום רבי יהושע שרבני, שהיה אחד מגדולי הרבנים. הם גרים באותו בניין. אז הייתי פעם שם בביתם, נשאלה שאלה, בהלכה. אני לא עניתי. אני צעיר, מה אני אענה? רבנים גדולים, אני שותק. זה אמר ככה, זה אמר ככה, זה אמר ככה, ואני שותק. אומר לי עליו שלום בבסלי, ואתה מה אומר? לעניתי לו. אמר גוזרני עליך, שפת לפה. גוזרני, גוזרני. אמרתי בלבי, אם אני לא, אני לא אחתוכתי לשניים, מגזורתי לשניים, מה אני אעשה לו? אמרתי לו בבן ישחי, פרשה כזו וכזו, כתוב אחרת. מה בן ישחי? תביאו בן ישחי. הביאו בן ישחי, ואני עשיתי עצמי שמדפדף. מדפדף, מדפדף, מדפדף. קודם כל סתכלתי לראות אם אני צודק בטוב אדם, אחר כך דפדפתי. אז אומר לי, מה אתה מדפדף? תפתח דבר ראשון שפתחת. טוב, אני עשיתי ברירה, פתחתי, קרא. לקחת הספר, נשק אותו, היה כרוך בקרחת עור. לא, לא כמו שהיה אומר הדבר, נשק אותו, אמר לי, קח אותו מתנה. יש לי בבית את הספר הזה עם החתימה שלו, הספר שלו, ונתן לזה מתנה, ואני משתמש בו. יום אחד, לא משנה מי בא, בא אחד מהמשפחה של אבו חצר, אמרתי לו כבד, אמר, תביא לנו, זה שלנו, אתה תיקח. תיקח! מה אני אעשה לו? תיקח. בלילה בא בחלום אמר, אני נתתי לך את זה, נתתי לחכם מרדכי שילמד בו, אתה לא תלמד בו, אתה תשים אותו בארון, ליופי. כל מי שלא תגיד, קיבלתי מסבא שלי, תחזירו מהר, תחזיר לי, זה כמו מבלה. רק אמרתי לו, תשמע, אני אתן לך, אעשה לך טובה, תצלם את זה בראשון, כתב יד של אבא שלך, של הסבא שלכם.